אני שלא ראיתי שבר פתוח מימיי וקושי שטף דם ראיתי, פתאום אני מפקד על נגמש מלא בפצועים והרוגים, מחפש את האור הגדול, הישועה משמיים, אור גדול מאוד. מה לעשות? למה אתה לא אומר לנו מה לעשות? תירה. על מי? מאיפה אני יודע על מי? פשוט תירה. לא יותר טוב להתפלל? תתפלל ותירה.